מה היכולת של האטלף ולמה היא חשובה? לאטלף יש יכולות של בניית תמונה ימית. אנחנו עוזרים לחיל הים להבין מה נמצא מסביב לספינות שלו, איזה כלים אחרים נמצאים שם, ולנהל את התמונה הימית בצורה טובה יותר. איך מתבטא הקשר עם חיל הים? הקשר מול חיל הים הוא מאוד הדוק. בסוף 99% מהפעילות המבצעית שלנו קורית ביחד איתם. אנחנו מפליגים איתם על הספינות, ויש גם חובלים שטסים איתנו במסוקים ועוזרים לנו לבצע את המשימה. האם ואיך מתגברים על הפערים? התגברות על הפערים מול חיל הים נעשית בעקבות עבודה משותפת בינינו לביניהם, במהלך הפלגות משותפות, ובכל זמן שחיל הים טסים איתנו במסוקים. במה שונה השת"פ הזה בישראל מבשאר העולם? בשאר העולם יש מספר חילות בתוך הצבא, כמו בישראל וכמו בצה"ל, חיל הים וחיל האוויר, רק ששם בחיל הים יש גם כלים אוויריים משלו, ובעצם הכל קורה בתוך חיל אחד, שפה בצה"ל יש הפרדה בין הכלים הימיים ששייכים לחיל הים והכלים האוויריים ששייכים לחיל האוויר. איך הרגשה לקחת חלק בפעילות מבצעית שלוקחת כמה ימים רצופים? ההרגשה היא הרגשה מאוד שונה ממה שמתרגלים אותך במהלך הקורס, ממה שאתה לומד לפני. כשאתה מגיע לפה לטייסת זה בעצם עולם חדש שאתה מגלה אותו, אבל בסוף עושים פעילויות במקומות מאוד רחוקים ופעולות מאוד משמעותיות.